חברים, אז אנחנו מודדים את הנבלן. אז כן, אני אביא לך. קודם נתחיל מהנבלנות. אני מורידה. עכשיו אני אשים. אבל אני הולכת להוריד עכשיו את הפקט ואני אחזור. אוקיי, שמתי, אני מראה רגע שנייה. הופ. זה מתוק עם המכנס, זאת אומרת. בא לי לשים את זה לאיפור, אבל פשוט אני לא יכולה. אז כן, אני אחזיר למתנה, או שאני פשוט אעמיד את זה על הסלון. אני אעמיד את זה על הסלון, אל תגידו לי למה לא התחלתי בכל הזמן הזה. בגלל שהייתי צריכה להתאים, אני הייתי כבר רואים ככה, אז אני הולכת להביא את נעליים. השנייה להביא מספריים, כי הנעליים כבר פה. אני לא אענה מי שזוכרים במינו, הנעליים כבר פה. אז כן, אני הולכת שוב את הרנטי. שמתי את המגפיים. אתם לא יודעים למה התנגנתי למסיבה של דודה שלי, אבל עצרתי באמצע הסרטון של הנעליים ואני יודעת את זה בגלל שהייתי צריכה לצאת למקדונלדס ואכלתי גלידה ואז הלכתי להיפופ, אז לא יכולתי. ועכשיו אני הולכת לדודה שלי, כאילו לא עכשיו אני מביאה לאמא שלי קומות גומיות שתעשה לי צמא ואז אני אחזור. אני מביאה לה